הכנה לשינה. הרבש, מאמר 19, 1990. מהו שתורה נקראת קו אמצעי בעבודה? האדם צריך להאמין שאין עוד מלבדו, כלומר הבורא מחייב אותו לעשות את המעשים טובים. אלא היות שאין האדם עדיין ראוי שידע שהבורא מחייבו, לכן הבורא מתלבש עצמו בלבושים של בשר ודם, שעל ידיהם הבורא עושה את הפעולות האלו. היינו, שמבחינת אחוריים הבורא עושה. פירוש, האדם רואה את הפנים של בני אדם, אבל האדם צריך להאמין שאחרי הפנים של בני אדם עומד שם הבורא ועושה הפעולות האלו. היינו, שמבחינת אחורי בן אדם עומד הבורא וכופה אותו לעשות את המעשים, מה שהבורא רוצה. נמצא שהבורא פועל הכל, אלא שהאדם מחשיב מה שהוא רואה ולא מה שהוא צריך להאמין.